שלום ותודה שהגעת לטיפ הזה. אני אלי כהן מוידאוטיפ.tv, עוזר לך להפוך את הידע לכסף. ותודה שהגעת לטיפ נוסף בסדרת מוצרי מידע. מי צריך את זה? ובכן, הרבה אנשים שואלים אותי, תגיד אלי, למה אני בכלל צריך מוצרי מידע? אני בסך הכל בעל מקצוע. כלומר, אני בסך הכל חשמלאי, או מכונאי, או טכנאי מחשבים וכו'. כבעל מקצוע, המוצר הראשון שתרצה להכין הוא איך לבחור בעל מקצוע בתחום בו אתה עוסק. לדוגמה, איך לבחור חשמלאי מוסמך, או איך תבחר צלם אירועים, או איך לבחור טכנאי מחשבים. ולמה? כי מי שיאזין להקלטה שלך באינטרנט, לדוגמה ביוטיוב כמו שאתה מאזין עכשיו, או מי שיאזין לדיסק שלך כשתקליט אותו, מיד יקשר אותך לתחום בו אתה עוסק. ומכיוון שאתה יצרת את ההקלטה והמתחרים שלך לא, הרי שמיד באופן אוטומטי אתה נהיה בעיניו המומחה בתחום בו אתה עוסק. ולכן, ברגע שהוא יזדקק למוצר שלך או לשירות שלך, הראשון שהוא יחשוב עליו ויזמין אותו יהיה אתה. ולכן כדאי לך להקליט כבר היום את הטיפ איך לבחור בעל מקצוע בתחום בו אתה עוסק. אז תודה רבה שהזנת לטיפ הקצר הזה, אני מאוד מקווה שהוא תרם לך, אם נהנית, שלח אותו גם לחברים שגם הם ייהנו ממנו, ואם קיבלת את הטיפ הזה מחבר טוב, אז תלחץ על הקישור או על הכפתור כאן מתחת לוידאו הזה, ותירשם לכל סדרת הטיפים, מוצרי מידע, למה זה טוב לי. וניפגש בטיפים הבאים. אני אלי כהן מוידאוטיפ.tv, ותודה שהזנת.